ירושלים, עיר שווה פיצוץ, הולך במדרחוב, מרגיש כמו קיבוץ, גלויות, 1000 תרבויות, לכל אחד יש ערבים בסדר, חרדים בחדר, וכולם פה קולטים את אלוהים, אחרת על ירושלים נחם מהר. ליום ליום best cake ever! So good. Wow, I hate loving a mug. Okay, I love loving a mug. I love it. I love loving a mug. הלכות בשיגעון, ואז נפל האסימון, גן, עדן,